אני זוכר, זוכר איך פעם היינו פה 200 אוהדים, רצינו רק לטעום שוב את הטעם, איך זה מרגיש להיות האלופים. מה לא עשינו, נתנו לך הכל, ובכל זאת המשכנו רק לסבול. פתאום זה בא ביום אחד פשוט, משום מקום לקחנו אליפות. או הפועל, כל העיר עכשיו פורחת, לא מעכל שהבאנו את הצלחת. אחרי שנים שרק מכבי מנצחת, הצהובים הם קיבלו היום בתחת. אהובתי, אני לא קולט, לא מאמין שזה קורה לי באמת. את ה-21 לחודש מאי, אני לא אשכח, עד סוף ימי חיי, יש אליפות. אני צועק עד השמיים, כולי מבסוט. אני לא עומד על הרגליים, קופץ ושר. כל היום וכל הלילה, סוף סוף אפשר להרים את הראש למעלה,